צהריים טובים. איתן, תסגרו דינת, בבקשה. הטענות המופרכות הנשמעות כלפינו שוב ושוב מאזורי השמאל בתקשורת ומכל מיני גנרלים בדימוס שגדלו על ברכי אוסלו, ומאשימים אותנו בכך שאין לנו יעדים מדיניים למלחמה בעזה, פשוט מדהימות. בשמאל כמו בשמאל, אם אתה לא מאמץ את היעדים המדיניים המסוכנים שלו, אז אין לך יעדים מדיניים. כי הרי לא יכול להיות דבר כזה, יעד מדיני, שלא נשען על כניעה ונסיגות וויתורים וחלוקת הארץ ומסירת שטחים והקמת ישויות טרור. חברים, להשמיד את חמאס צבאית ושלטונית ולדאוג שהוא לא ישלוט יותר בעזה, זה יעד מדיני. פירוז רצועת עזה, זה יעד מדיני. שליטה מבצעית מלאה של צה"ל לאורך הרבה מאוד שנים, כדי לוודא שלא מתפתח משם שוב איום ביטחוני על אזרחי ישראל ועל תושבי הדרום, זה בהחלט יעד מדיני. לעודד הגירה מרצון של אוכלוסייה תומכת חמאס מעזה, כדי שיהיו בעזה פחות אנטישמים שונאי ישראל שקמים כל בוקר מתאוות רצח של כל יהודי, זה יעד מדיני שייצור מציאות אחרת בכלל בשטח ויעיר באור אחר את כל דיוני היום שאחרי. לא להסכים להחליף פרה בחמור ולהמליך בדם לוחמינו הגיבורים את ישות הטרור הפלסטינית ביהודה ושומרון גם בעזה, ולהקים מדינת טרור בעזה וביהודה ושומרון, מדינה שתסכן את קיומה של מדינת ישראל, זה בהחלט יעד מדיני. יש לנו יעדים מדיניים ברורים. הם שונים לחלוטין מהקונספציה המדינית והביטחונית שהוביל כאן השמאל בעשורים האחרונים, שמאז הסכמי אוסלו הארורים, והיעדים המדיניים שלנו אמורים לקדם את הציונות, לחזק את ההתיישבות ולבצר את ביטחון ישראל. בעקבות הפרסומים החוזרים על כך שממשל ביידן וגורמים מדיניים נוספים מנסים לכפות על ישראל יעדים מדיניים מסוכנים למלחמה בעזה, ולקדם יוזמה להקמת מדינה פלסטינית שבירתה ירושלים והכרה חד צדדית בה. בסוף השבוע שעבר פניתי לראש הממשלה ודרשתי ממנו שממשלת ישראל תקבל החלטה חד משמעית השוללת זאת מכל וכל. אני שמח שראש הממשלה נענה לפנייתי והביא לממשלה אתמול החלטה שהתקבלה פה אחד, ולפיה ממשלת ישראל מתנגדת ותתנגד לכל תכתיב מדיני חד צדדי. ההחלטה הזאת הובאה היום לאישור הכנסת, ואני מצפה שהיא תתקבל בעזרת השם ברוב עצום של כל המפלגות הציוניות בבית. סביר להניח שרק המפלגות הערביות תומכות הטרור יצביעו נגד. אני מתקשה להאמין שאיזושהי מפלגה שמגדירה את עצמה ציונית ודמוקרטית תוכל לתמוך בכפייה חיצונית ולא דמוקרטית על מדינת ישראל להתאבד ולסכן את קיומה. מפלגה שמזמינה תכתיבים חד צדדיים מצד גורמי חוץ לא ראויה לייצג אזרחים במדינת ישראל, שתשלח את מצביעיה להצביע ישירות לקונגרס האמריקאי במקום לכנסת. אבל ההצהרה היום לא מספיקה. עלינו להבהיר לעולם בצורה הברורה ביותר כי לא נסכים להקמת מדינה פלסטינית, לא באופן חד צדדי ולא באופן אחר, לא היום ולא מתישהו. הקמתה של מדינה פלסטינית אחרי הטבח הנורא של השביעי באוקטובר תהיה פרס לטרור ועידוד לכל אויבינו במזרח התיכון. היא תשדר שבאמצעות טבח ורצח ואונס ניתן להשיג הישגים מדיניים שיגרמו לכניעה של מדינת ישראל. הקמת מדינה פלסטינית בליבה של ארץ ישראל ובסמוך כל כך למרכזי אוכלוסייה גדולים היא סכנה קיומית לעתידה של מדינת ישראל, ולעולם לא נסכים לך. ההחלטה היום בכנסת היא צעד ראשון בכיוון הנכון, אבל היא לא מספיקה. אני קורא לראש הממשלה נתניהו להודיע מפורשות כי צעדים חד צדדיים יענו בצעדים חד צדדיים. מול כל צעד חד צדדי שינקט כנגד מדינת ישראל, ישראל תפעל באופן חד צדדי לביטול הסכמי אוסלו, להפסקה מוחלטת ומיידית של כל הכספים המועברים לרשות הפלסטינית ולפירוקה של הרשות הפלסטינית. תודה רבה.